יום שישי בבוקר התעוררה ישראל למציאות איומה. כ-100 אלף איש ביקשו לציין את ל"ג בעומר במירון, ברוח של שמחה, ברוח של הודיה. הם עלו למירון בכדי להמשיך מסורת רבת שנים, מסורת שנקטעה בשנה החולפת, שנת הקורונה. הם האמינו שסוף סוף חזרנו למציאות נורמלית, וראו בעלייה למירון כאירוע שימלא אור גדול. הם עלו למירון כדי להודות לאלוהים. הם עלו למירון כדי להיות ביחד ולחגוג. למרבה הצער, השמחה שלהם הפכה לעצב, עצב של כולנו. מדינת ישראל והעם היהודי כולו כואבים את אובדן 45 הקורבנות. אנו מחבקים את משפחותיהם ואת קהילותיהם. אנו מצדיעים לגברים ולנשים של צוותי ההצלה שמיהרו לפנות את הפצועים וניסו להציל כמה שיותר מהם, ובכך סיכנו את חייהם. אני מבקשת לנצל הזדמנות זאת ולשלוח רפואה שלמה לכל הנפגעים ולהעביר מסר של נחמה לאלה שנפגעו ממה שראו וחוו. כפי שאנו נוהגים להגיד בקהילה היהודית בצפון אמריקה, כאשר יהודי אחד נפגע, כולנו נפגעים. כאשר התבררה עוצמתה של הטרגדיה במירון, הבנו עד כמה אמרה זה נכונה. ליבנו שבור במחשבותינו ותפילותינו עם המשפחות. בשם הפדרציות היהודיות בצפון אמריקה, יושב ראש הדירקטוריון מרק וילף והנשיא והמנכ״ל אריק פינגרהט, אנו מבקשים להעביר מסר של נחמה למשפחות הנפטרים. הם נפטרו כולם בעת שציינו וחגגו את המסורת המשותפת של כולנו. אחד משמונת ההרוגים הצפון אמריקנים הוא נחמן דוניאל מוריס מטינק, ניו ג'רזי, משתתף בתוכנית מסע, ובעקבות כך אנו מרגישים כאילו הוא חלק ממשפחתנו הגרעינית. אנו מבקשים להעביר את תנחומינו למשפחת מוריס ולשאר המשפחות האבלות. כל המציל נפש אחת כאילו הציל עולם ומלאו. היום, למרבה הצער, אנו יודעים ש-45 עולמות קבעו, והאור שלהם עזב את כולנו. יהי זכרם ברוך.